שלום לכולם, קבלה למתחיל. אני מתחיל. אמנם הנשארים בלי שום סגולה היא מפני שאין להם רצון חזק, ועל כן כל ג' הנטיות הנזכרים משמשים להם יחד בערבוביה. לפעמים מתאווים ולפעמים מתקנאים ולפעמים חושקים כבוד ורצונם נשבר לרסיסים, ודומים לקטנים שכל מה שרואים וחושקים לא יעלה בידם מההשגה של כלום, ולפיכך ערכם כמו קש וסובין הנשארים אחרי הקמח, ונודע שכוח המועיל וכוח המזיק עולים בקנה אחד, כלומר, כמה שמסוגל להועיל, כן מסוגל להזיק. ולפיכך, כיוון שאדם פרטי אחד עולה כוחו על כל הבהמה והחי מכל הדורות והזמנים, כנ"ל כן כוח המזיק שבו עולה על כולן, וכל עוד שאינו ראוי למעלתו, באופן שישמש בכוחו רק להועיל, לשמירה יתרה הוא צריך, שלא יקנה מידה מרובה ממעלת האדם, שהיא החוכמה והמדע. ולמען זה הסתירו החכמים הראשונים את החוכמה ממרחבי ההמון, מפחד שלא יראה להם תלמידים שאינם הגונים, ואלה השתמשו עם כוח החוכמה להרע ולהזיק, ונמצאים פורצים בתאוותם בפראיות הבהמית בכוחו הגדול של האדם, והחריבו את היישוב כולו. ואחר שנתמעטו הדורות וחכמיהם בעצמם החלו לחשוק לשני שולחנות, לאמור לחיים טובים גם לחומריותם, ולכן נתקרבה דעתם גם להמון, והסחרו עמם ומכרו את החוכמה באתנן זונה ובמחיר כלב, ומאז נהרס החומה הבצורה אשר שתו עליה הראשונים, ויחמסו להם ההמונים, והפראים מלאו ידיהם בכוח אנשים, והחזיקו בחוכמה וקרו אותה. חצי ירשו המנאפים וחצי על המרצחים, וישימו על החרפה לדירון עולם כיום הזה. אם שמעתם, צפיתם, ויכול להיות שהצלחתי להעביר לכם את המסר שרציתי. אז תודה רבה, מוזמנים לעקוב, מוזמנים לשתף. טוב שזה יגיע לאוזניים של אנשים שיכולים להשיג את מה שאני מנסה להגיד. תודה, כל טוב.